היי, אני קרינה, ואני עוזרת לאנשים לשחרר טראומות מהגוף דרך מגע, דרך עבודה תודעתית. ואחד הדברים שקרו לנו מאז המלחמה זה שהמון מאיתנו נמצאים בעוררות יתר. זאת אומרת שגם במקומות כמו ים או מסעדה, אנחנו הרבה יותר דרוכים ממה שאנחנו אמורים להיות, או ממה שמאפשר לגוף רגע להירפא, להשתקם, להקל. ובגלל שאנחנו כל הזמן בעוררות הזאת, מצד אחד זה מאפשר לנו לשמור על עצמנו, להשיג דברים, להתקדם. אבל מצד שני העוררות הזאת, הכתפיים שמקובצות, הצוואר שמקובץ, הכאב הזה בעורף, יש לו מחיר על הגוף, וזה גם יכול להקשות עלינו להירדם או לעשות אותנו יותר עצבניים. אז בואו נתחיל לשים לב לזה. זאת אומרת, נגיע לכל סיטואציה. אם אני בעבודה, אני רוצה להיות יותר מוחזקת, אני רוצה יותר להשיג, זה אחלה. אבל אם באמצע יום העבודה אני רגע עושה הפסקת קפה, אז ממש באופן מודע, רגע לקחת נשימה, ולשים לב שאני רגע מרפאה את הכתפיים, ומאפשרת לעצמי לעבור למצב שהוא הרבה יותר רפוי. ואת זה אני עושה גם כשאני נכנסת הביתה בסוף היום, או כשאני הולכת לישון. פשוט נשימה. ובאופן מודע להגיד לעצמי, הכל בסדר. אפשר לעבור למצב יותר רפוי. וזה מאפשר כל כך הרבה לגוף וללב, רגע את הריפוי הזה, רגע שינה יותר טובה, ורגע להיות בתקשורת יותר נעימה עם כל מי שמסביב. בהצלחה.